חיפשתי מעצבת פנים, מה שהיה חשוב לי, שהיא תבין את הראש שלי. חיפשתי מישהי מקורית שתחשוב מחוץ למסגרת. מעצבים שיודעים לעבוד בספייס קיים, בלי לעשות יותר מדי שבירת קירות ולכלוך ובלגן, פשוט לעבוד עם מה שיש. בית חמים ונעים, עם עברה טובה, כזה שכיף לחזור אליו. בית מעוצב, מסודר, עם פתרונות אחסון יעילים. חיפשנו מישהו שיקלע בדיוק לראש שלנו, בדיוק לסגנון שלנו. ואז גיליתי את הבלוג של עידה, ופשוט התאהבתי. נכנסתי לבלוג וממש הרגשתי את האווירה. הרגשתי שאני מכירה את האנשים האלו, מי שעושה את זה. הכל היה מדהים, הכל היה בדיוק לפי הטעם שלי. אמרתי, אלה אנשים שהולכות לעשות לי את השינוי. אז קבעתי פגישת ייעוץ עם הבנות, ולא האמנתי שפגישה אחת של כמה שעות, הצלחנו לכסות את כל הבית, ויש לי בית גדול. אנרגיות מטורפות, חום, אהבה, אחריות. אני בחנות ונטע איזה מיטה אמרת לי לקנות וקיבלתי תשובה. You could be larger than life, bigger than the world, living now. הבנות לקחו אותי ליום קניות, מהבוקר עד הערב, כתנו רגליים ושחקנו ונהנינו. זה היה מין יום בילוי כזה, מעבר לקניות שכאילו הולכים ומסתובבים בחנויות ומחפשים. פגשתי בבוקר את הבנות, נתתי להם מפתח, כרטיס אשראי, ובעצם יצאתי ליום עבודה רגיל. הם נכנסו הנה עם כל בעלי המקצוע, הם לא שכחו שום פרט. הבית היה ריק בבוקר, עם טיח על הרצפה, ובסוף היום יש טפטים ויש וילונות ויש סירים. את הנייר טואלט הם סידרו לנו בשירותים. זה פשוט מדהים לדעת כמה דברים קטנים הם ידעו לבד, היו דברים שאפילו לא חשבנו עליהם. וזה היה כזה, וואו, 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 כל פינה שהסתכלתי, זה היה פשוט מושלם. זה היה מרגש ברמות שאי אפשר להסביר. בסופו של דבר, הבית יצא בדיוק כמו שרציתי. היה בול ומעבר. תהליך קצר, קולע, מדויק. יש פה אפקט מאוד רציני של וואו, מה זה הבית הזה? הם יצרו מהבית קסם, חלום.